אבישי היה כוח השור, הוא באמת מגיל אליהו, זה היה מודלים שלו ראש שנה, ביום שני האחרון. ולפני כמה ימים, בתקופה האחרונה אני שומע הרבה שאלות על אמונה, מה תכלית החיים, מה תכלית האדם, מה תכלית הידיעה, האם בן אדם באמת חי את החיים? שאל אותי איזה חבר אותי בכנסת השבוע, ועניתי לו, אבל עניתי לו בדממה. לא, אני לא חי את החיים, אני חי את המוות. שנים עם ישראל עובד באיזשהו דבר שנוח לנו מאוד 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 להתאחד סביב מוות, שואה, אינקוויזיציות, וכל מה שעבר עלינו בתהליך כל השנים. ב-2011 הייתי בקומה, 22/6/2011, ברוך השם, לא נתנו לי סיכוי לחיות, גם מבחינת משקל הייתי כמעט 135 קילו, מחלה מאוד מאוד קשה. ברוך השם, לאשתי, אם תוכלו את המילים של אשתי, זה ניסים. אז אורן ויסמין, יוצא אורן עם הרבה ניסים, הרבה ניסים קרו לנו בחיים. הנס הכי גדול אחרי זה, שהיה בעצם גילוי שאני בן קיבוץ לשעבר, מבית דתי, אני בן קיבוץ, המצ'אפ הזה עשה איזשהו משהו שבעצם מביא אותי למסקנות שאין דבר כזה בעולם חילוני ואין דבר כזה בעולם דתי. זה מושגים שנועדו לגרום שנאה בינינו. חילוני מלשון חול, יהודי לא יכול להיות חול. כתוב בפרשה האחרונה, או בשתי פרשות קדושים, כאילו כתוב השונים, את התחילה, כולנו קודש, ולכן מן החילוני ירד מהפרק. דתי, שאלה, איפה ניתנה הדת? מישהו יודע להגיד לי? אבירה. לא אבירה, אבירה. אז זה בדיוק, היא לא ניתנה בהר סיני, היא ניתנה בשושן הבירה על ידי המן הרשע. הוא חילק את ה-120 שנות דת אחת שונה מכל העמים. ולכן במושגים שאני חי אותם וחווה אותם כל יום, יהודי שביום כיפור, שחל שבת הגדול, עושה מנגל של השם ירחמה, הוא לא חילוני, הוא יהודי שלא שומר תורה ומצוות. עכשיו, אבישי אחרי הצבא הגיע והשתחרר ועזר לי לנהל את העסק ולפתח את עצמי ברמה כזאת, הקשר בין אמונה כזו מטורף, שהוא נתן לי לעשות הרבה דברים מאחורי הקלעים, והוא דחף אותו קדימה, אבל זה בעצם זה שדחף אותי קדימה. אבישי בגימטריות פחות או יותר זה אבי, זה אהבה, זה אחד, שי זה 13 בפשט, בקטן, ואתן יש עולמות לאוהביי, זה עדיין 13, בהיפוך אותיות, 13, זה מיקי בבקה, זה שם השם. כל המטרה של כל המסע הזאת מבחינתי בכל אופן זה להמשיך את מה שהתחלנו עם אבישי, זה בעצם מקום שהוא השתבח, שהוא פרדס בפני עצמו, שהוא בעצם לא מקטלג אנשים, לא מגדיר אנשים אם הוא חילוני, דתי, הומו, לסבי וכן הלאה. מבחינתנו כל אחד מתעסק בשבילת ובמקום שלו. אבל מה שבאמת באמת אני חושב שחסר, זה באיזשהו יותר אהבה, להרבה יותר אהבה. ואני רוצה להסביר לכם שהרבה שנים על הקטע של האמונה. אני חושב שהאמונה מתחילה בכל אחד ואחד מאיתנו. זאת אומרת, אם תסתכלו על סדר האותיות, אז סדר האותיות מופיע באלף, אלופו של עולם. ברגע שיש לך אמונה באלופו של עולם, אז שאר האותיות הן ברכה, גומר חסדים, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אם אתה מוריד את המשוואה של האלף, אתה מופיע בבית, נכון שבבית יש ריבוי, שורש ברך, 2, 20, עדיין, אבל יש גם בגד, בגדה, בגדום וכן הלאה. ברגע שאנחנו לא מתיישרים עם עצמנו, לא עם אף אחד אחר, בפעילות שלנו, עם בורא עולם, ואנחנו מחפשים את החסר לנו בדברים אחרים, אנחנו תמיד נחטיא את המטרה. באמת, חלק מלשון החטא מושך במקום אחד והוא לא נכון, עוד מקום ולא נכון, וכן הלאה ולכן הלאה. אני רוצה להקריא לכם משהו קטן, ממש ממש קטן, כי זה מהמם, אבל אני אקריא לכם משהו קטן.
שאלה כביכול שמתבקשת. זה הרב הלל צנקין, אחד מגדולי הרבנים בתקופת השואה. גאון עולם, לא תראו את הספרים האלה באמת בחזות התורה, הספרים הסדרתי, אבל הוא כביכול אחרי שהוא ראה את כל מראות השואה והזוועות, הלך לחפש לעומק, והוא חקר בצורה מטורפת את כל התורות של כל העמים, כולל פילוסופיה, מטאפיזיקה וכן הלאה וכן הלאה. ובשורה התחתונה הוא משהו שאני לקחתי, כדי באמת, כשאנשים באים ושואלים אותי שאלות, למה, כל הזמן למה, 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 אז אני אומר שהלמה, הלמד היא האות הכי גבוהה בכל האותיות. היא נכון שהיא רואה, היא חזקה והיא למדנית, היא רואה למרחקים ארוכים, אבל מה שאנחנו שוכחים בלמה, זה שמרוב שאנחנו מסתכלים רחוק, אנחנו שוכחים שאצלנו נמצא האושר. אז מה שכן צריך לשאול באמת את עצמנו זה מה. מה חסר לי ומה אני מחפש. אז עזבתי את האדם, עזבתי גם את הדרכים ואת היתורות, שמתי למדבר פניי. בלכתי המדבר עברתי יערי עד וסלי עד. עליתי על הר גבוה ליד נחל שוטף, ישבתי לנוח, צללתי בתהום זיכרונות ומחשבות. הנה אלה האנשים אשר שם מתחת אומרים, יש אלוהים? אין אלוהים. אלוהים חי, אלוהים מת, היודעים הם מה הם מדברים? הנה צמאתי מאוד. הבא אל דנה ושתי מיני הנחל הזקים אשר לפניי, הנה צמאתי. גם טרם ישתי מן המים אשר לפניי. ידוע אדע את המים, יודע אני את החסרת לי. יודע אני אל מה אני שוקק. למה תבקש את האלוהים מחוץ עליך? האלוהים בך, במרוץ דמך, בדפיקת לבך, בכל תנועה ותנועה, בכל רגש קל, בכל זעזוע, בכל מחשבה גדולה וקטנה, בכל דמיון וחיזיון, בכל אשר תפנה, בכל אשר תראה, תשמע, תהגה, בכל כוכב, בכל פרח, בכל שערה, בכל מנוחה, בכל קול ובכל דממה, בהררי עד ובדרגיל חול, בענק באש, בממישות היותר עבה, וברוח דת מן הדת. ובכל נופל. בכל תראה את אלוהיך, והוא הכל. שוב לך, שוב לך, התואל אלוהיך, שוב לאל, הנקבע כבר, הנקלה כבר. למה תבקש, תחפש את הנמצא? שוב לך אלוהי אביך, אל האלוהים אשר נקלה בסיני. וגם אם נדמה כי ריקו, ללא כל העולם כבר. גם בשיא הריקנו, בשיא הריק, קיר, במשברים, בחומות, בזה, לדעת שרק בתוכנו, באחד, באהבה, באבישי עולמות, רק ככה אנחנו נוכל לנצח את כל מה שעובר לנו, תקשיב, עובר לנו דברים מטורפים. כל אחד אחד באישי בכללי. ואני חושב שאנחנו צריכים לבקש על הכללי ולא על הפרטי. אם נבקש כל אחד על חברו, מי שנבקש על חברו נהנה כולה. בעזרת השם עשה הזה הוא, לפי דעתי, תחילה. תחילה של שף גאולה. ממש ממשות משיח פה, אם יותר גרוע מזה, אין. אני אספר לכם סיפור אחרון וקצר, שעל איזה אימא מהממת כזאת שלקחה את הילדה שלה, ואני לא יודע אם מישהו שמע את זה פה, כי אמרתי זה כמה פעמים, אבל הילדה הקטנה הזאת באמת הולכת עם אימא שלה להכל בדולר, נכנסים לחנות של הכל בדולר, היא נותנת $2 לילדה שלה, היא אומרת לה, תתפרעי. והילדה נכנסת ומתפרעת והולכת בין המדפים והזאת וחוזרת עם שרשרת מילים של $3. אם אמרה לה 2-3, אני אקצר לכם, אמרה לה קימא, מי מגיע לה? ילדה טובה מהממת, קימא, מגיע לה. מגיעים הבית. הילדה משוטפת כלים בארוחת ערב והכל שמח, מקלחות, קמים בבוקר, כל החולצה, צבע, תורידי את השרשרת. לא, אמא, לא מורידה. תורידי, אמרתי, לא מורידה. גבורה וגבורה, אנשים גבורה, אפשר להגיד רבין, אבל גבורה לא עובד. אבא, בוא רגע, אבא מגיע, מדבר עם הילדה, תורידי, לא מורידה. לא חייבת. מגיע הערב, תורידי, אתה מוצא את הדובי שלי? אמרה, לא, אני רוצה את השרשרת, שמלכלכת אותך ומזיקה לה. אמר לה, לא, למחרת, אותו דבר, אתה רוצה גם את הארנבת? אמר לה, לא. עוד יום, אולי את אסתר הפובה? אבא, טוב. לגמרי. לא. עובר יום יומיים, הילדה מגיעה לבד לאבא שלה, הוא מגיע, הוא מוציאה את השרשרת, נותנת לאבא שלה. אבא שלה פותח את הג'קט, מוציא שרשרת פנימי, אמיתית, ונותן לה.
אומר לילדה יפה שלי, תדעי, שכל פעם שאבא לוקח ממך משהו, תמיד הוא ייתן לך משהו אחר. אבא שלנו, אבינו שבשמיים, באהבה הענקית שלו לבן שלי, לקח לי חבר, לקח לי אח, לקח לי בן. אין יותר טוב מהבן שלי, ואני רוצה משיח. גרשו השם וימצאו. עכשיו ממש זה כמו חודש אלול. גרשו השם וימצאו. משיח פה איתנו רק, כל אחד בתנועה שלו, הוא המשיח של הבית שלו. היום היא בקולו תשמע, אומר רבי נחמן, רק היום. רק היום אני הבעל הכי טוב, רק היום אני האבא הכי טוב. רק היום, מחר זה כבר לא מעניין. היום, היום אני עובד הכי טוב, החבר הכי טוב, רק היום. היום אם בקולו תשמעו. על ידי זה שהיום אם בקולו תשמעו, שכל אחד יגיד שהוא בעצם המהות של השורש והיסוד של עם ישראל בבית שלו. קודם כל, אני אהיה חס משתך. כשאתה, אשתך לא שמחה, חביבי, אתה לא שמח. רבי עקיבא אומר, ואהבת לרעך כמוך, אי אפשר לקיים את המצווה הזאת, אי אפשר. אני יכול לאהוב אותך יותר מעצמי, אני יכול לאהוב אותך פחות מעצמי. אבל כמו שאני אוהב את עצמי, איך אני יכול לאהוב אותך? אבל אם הוא אמר את זה בטוח שאפשר. רעך, הרעיה שלך, הרעיה הזאת שאיתך כל הזמן. כשאתה מקסים ממנה, אתה מקסים ממך. כשאתה מוסיף אותה, אתה מוסיף לך. ולכן אנחנו צריכים עם ישראל להוסיף כל פעם, עוד דקה עם אלה, עוד דקה סובלנות עם השיעורים, עוד דקה. כי זה עושה את כל העולם שלו. לא המסכים ולא הזה, אנחנו. אנחנו משמשים להם דוגמה, לילדים, אנחנו השורשים, אנחנו העץ ההפוך, שהלכנו בעולמות אחרים וחזרנו עם סריטות מההורים, וההורים שלנו חזרו מהסריטות של ההורים, לנו יש את האפשרות לתקן את זה. איך? אצלנו בבית, קודם כל אצלנו בבית. אל תיתן לי אשתך איפה שהיא לא צריכה. תיתן לה איפה שהיא צריכה. השם ישמח אותנו. נזכה שבאמת יהיה משיח עכשיו. אמן. משיח נמצא. משיח נמצא. משיח יאללה, בואו נתקדם.